אם אתם חווים תסמינים כמו צריבה, עקצוץ, חוסר תחושה ברגליים או בידיים, כאבים בכף הרגל, תחושה של זרמים, קור, חום, לחץ, ירידה בתחושה, חלקים בגפיים נרדמים לכם, וחשים כאילו הרפלקסים שלכם בדילי, סביר להניח שאתם סובלים מנוירופתיה סוכרתית. מיד נרחיב. אתם מאזינים למשחקי בריאות עם דן ארון ופרופסור איתמר רז. כולם יודעים שבבריאות לא משחקים, אבל יש כאלה שכן. תתארו לעצמכם שאתם מתעוררים בבוקר ישר לתחושת צריבה בחפות הרגליים, דבר שמקשה כמובן על הצעדים הראשונים שלכם. במהלך היום אתם חווים את אחד או יותר מהסימפטומים הבאים. יקצוץ, חוסר תחושה ברגליים, בידיים, אי נוחות, כאב תמידי, והיכולת שלכם לעבוד, להסתובב, ובכלל ליהנות מהחיים, הופכת לקצת פחות כיפים, שלא לומר למשימה. נוירופתיה סוכרתית משפיעה על מיליוני אנשים ברחבי העולם, ושכיחותה ממשיכה לעלות יחד עם עלייה בלתי פוסקת במקרה הסוכרת. קדימה, מתחילים. אתם מאזינים לוויינט פודקאסטים. שלום פרופסור איתמר רז. שלום דנה. היום יש לנו נושא נוירופתיה סוכרתית. ולשם זה, לפני שאתה מסביר לי בדיוק מה זה, נציג את האורחת המכובדת שלנו היום. שלום לך פרופסור אביבית כהן, יחידת הסוכרת, המחלקה לאנדוקרינולוגיה ומטאבוליזם, הדסה עין כרם. שלום דנה. הפודקאסט נעשה באופן בלתי תלוי וללא השפעה על התכנים, כשירות לציבור על ידי חברת אילאי לילי. אחת הפגיעות שקיימות בסוכרת היא פגיעה בעצבים, במערכת העצבים. יש לנו מערכת עצבים אוטונומית, זאת אומרת מערכת עצבים שמפעילה דברים בגוף בלי שאנחנו מפעילים אותם, כמו הלב, כמו מערכת העיכול, כמו מערכת השתן, כמו מערכת המין וכך הלאה. ויש לנו מערכת שנייה שיש לה שתי פעילויות. פעילות אחת היא מוטורית או סנסורית, זאת אומרת או שהיא גורמת לתנועתיות, או שהיא נותנת לנו את התחושה, וזה בסיבים ארוכים. הפגיעה האחרת שיכולה להיות היא בסיבים קטנטנים, הם נקראים סיבי C בניגוד ל-AP של הגדולים, והסיבים הקטנים האלה הם בעיקר אחראים על תחושת חום וקור, ויכולים להקרין, להיות רגישים מאוד לכאב וכך הלאה. אז פרופסור רביבית, מהי נוירופתיה סוכרתית, וכיצד היא משפיעה על אנשים עם סוכרת? אז שוב, כמו שככה פרופסור אז התחיל את הדיון בפתיחה, אנחנו יודעים שיש הרבה מאוד סוגים של עצבים, ולכן הנוירופתיה הסוכרתית היא מילה כוללת להרבה מאוד סיבוכים שיכולים להיות. אז יש באמת את הצורה הסיסטמטית של לחלק את הפגיעה העצבית של הסוכרת, שזה לפי החלוקה הקלאסית של מערכת העצבים. אז מערכת העצבים האוטונומית, כפי שפרופסור אז הזכיר, שהרבה פעמים אנשים לא מודעים לכך שהסיבוך הזה למעשה הוא סיבוך נוירופתי, החל לדוגמה מפגיעות במערכת עיכול, שלשולים, עצירות, הפרעות בתנועתיות, האטה או האצה בקצב ריקון קיבה, גם זו הפרעה אוטונומית. ההפרעה בתפקוד מיני גם אצל גברים, גם אצל נשים, גם היא נובעת מהפרעה במערכת עצבים אוטונומית, וגם לפעמים בכלי הדם הקטנים. אז אלה הפרעות שאנחנו רואים במערכת העצבים האוטונומית. ההפרעות במערכת העצבים המוטורית הן פחות שכיחות, אבל גם כן אנחנו רואים אותן ונדבר עליהן בהמשך. וההפרעות היותר שכיחות, אולי הכי שכיחות שאנחנו רואים, זה במערכת העצבים הסנסורית, התחושתית. כאשר גם כאן פרופסור אז התחיל קצת לדבר על החלוקה של התחושות השונות שיש לנו שהיא נגזרת מסוגי העצבים השונים. אז אם נחלק את זה באופן ככה גס מלמעלה, אז אנחנו יכולים לדבר קודם כל על העצבים הקטנים, שהם העצבים שמתווכים מצד אחד כאב וטמפרטורה, ומצד שני גם את התחושה וגם את תחושת המצב. נגיד, את יושבת על הכיסא, דנה, את יודעת גם בעיניים סגורות בדיוק איפה מונחות כל אצבעות הידיים והרגליים שלך בלי שאת מסתכלת. וכשיש פגיעה אמיתית ועמוקה בתחושת המצב, אז חולי הסוכרת לפעמים יתארו תחושה של הליכה על צמר גפן. אנחנו צריכים להבדיל בין שתי תלונות, שהן מאוד שונות גם מבחינת הסיכון שהן מציבות לחולה. תלונה אחת שהיא מאוד פוגעת באיכות החיים של החולה, זה כאבים. וזה יכולים להיות כאבים עזים, מה, כאבים... זה כאילו יש לך זבנג בתוך העצם? זה כאילו שריפה, זרם חזק, עצבים, כאילו היד עולה באש, הרגל עולה באש, זה בדרך כלל בכפות הרגליים.
אז איזושהי פרשנות בלתי נכונה של הסיגנלים העצביים. סיבה עיקרית לכאב זה כנראה באמת העצבים הקטנים שהזכרת אותם. ויש דבר שנקרא כאב פנטום. מה זה כאב פנטום? קוטעים לך חלק מהרגל, יש שם עצב גדול, לא קטן, והעצב עכשיו מתחיל להוציא כל מיני ניצנים, ויוצר מה שאנחנו קוראים גוש של ניצנים. הגוש הזה יורה, ואז אתה מרגיש כאב קשה מאוד, שנובע בעצם מהרגל שכבר איננה. הוא נובע מכף הרגל, כי הצבים האלה משדרים מה שהם היו משדרים מכף הרגל. עכשיו, מה קורה בסוכרתי? בקרוב ל-50% הסוכרתיים. יש אותו דבר, פגיעה בעצבים קטנים. כשיש פגיעה בעצבים קטנים, שוב, הם מתחילים לבנות את עצמם, ונוצר אותו גוש, והגוש הזה מתחיל לראות. לכן לפעמים יש שריפה, ויש יריות, ויש כאב, ויש כל מה שאתה יכול לחוש בפנטום, כתוצאה מהפגיעות הקטנות האלה, וזה מעמיד אותנו בקושי רב מאוד לטפל במטופלים. כ-50% מטופלי הסוכרת יחוו כאבים או בעיות או חוסר תחושה כשיש להם תחושה או חוסר תחושה כשאין להם תחושה, אבל רובם מצב הרגל הוא בסדר. לנושא של הכאב הוא נושא קשה, ואני חייבת להגיד שבסופו של דבר אחרי כל הטיפולים שיש לנו, הרפואה הקונבנציונלית היא לא... היא לא עשרה, בוא נגיד, היא בעיה. הקנאביס קצת הציל אותנו. קצת, אבל עדיין, עדיין, עדיין. זאת אומרת, בדרך כלל אני אומרת, מה אני עושה? בדרך כלל אני אומרת למטופלים, תראו, תאום ציפיות, כמו שכבר אמרנו בהתחלה. שמה הציפיות הן? הציפיות שלי, קודם כל, לא להיות עד כדי כך פסימי, אבל בגדול אני אומרת, במחקרים אנחנו רואים הצלחה של הפחתה בעוצמת הכאב של 30%. זה מעט, אוקיי? אבל מצד שני, זה משהו שכן יכול לאפשר לאדם לישון בלילה. אוקיי, אז לכן אני אומרת, בואו נתחיל את התרופות בדרך כלל. אני מנסה לברר איפה הפגיעה. אז בעצם זה על ידי תרופות, את אומרת. לגמרי, כן. בשלב ראשון, כן. אבל שוב, אני לא מטפלת בכולם, כי אם מישהו בא ומה שמפריע לו זה הפחד, אז זה בשיחה, אנחנו יכולים לפתור את נושא הפחד. אנחנו מסבירים שוב, זאת נורופתיה סוכרתית, זה סיבוך של סוכרת. אגב, הסיבוך הזה לפעמים מופיע גם בטרום סוכרת ובערכים לא מאוד גבוהים של סוכר. אז אנחנו מרגיעים אותו, אנחנו אומרים, אוקיי, בוא נשמור על איזון, בוא נצמצם גורמי סיכון נוספים לנורופתיה, כמו עישון, כמו אלכוהול, כמו חסרים ויטמינרים, כמו תטריסיות, בוא נטפל במה שאפשר. אני מנסה, אולי קצת ניגע בהבחנה מבדלת, אני קצת ככה מנסה לגשש ולראות שזה אכן נורופתיה סוכרתית קלאסית ואין משהו אחר. כמשל, אולי כואבות לו הרגליים כי יש לו פגיעה בהספקת הדם לרגליים. אז אנחנו בודקים את זה בהתאם. אולי כואבות לו הרגליים כי יש לו פריצת דיסק בגב. יש לי שאלה, פרופסור כהן, האם ניתן לעצור תהליך שהחל? אז כן. זאת אומרת, אם תעצור את כל הגורמים שדיברנו עליהם, תאזן, תסקר, תשלים חסר. אל תעשן, אל תשתה. נכון, אז אנחנו עוצרים את התהליך. להחזיר את הגלגל אחורה ולתקן את הנזק העצבי, לא ממש. נזק שנפגע יכול להשתקם? כבר נגעת פה באיזה... לא ממש, לא ממש, אוקיי? יש לנו מחקר אחד, נדמה לי זה היה DCCT או UKPDS, שהראה שמדובר בתחושה, אפשר אולי לעשות איזה ריברסיה מסוימת, שמדובר במוטוריקה, לא ממש. אז מעט, מעט. כן. זה גם מעט מאוד. מעט מאוד. כן. היו גם מחקרים שטענו את זה עם האלפה ליפויק אסיד, שהוא גם כן תוסף תזונה, גם שנוי במחלוקת, יש כאלה שיגידו נכון. שהוא לא עושה הרבה, יש כאלה שהוא עושה. במחקר שאנחנו עשינו בארץ, כן, בהדסה. כן. אז הוא עוזר או לא עוזר? שינוי במחלוקת. בגדול צריך להשכיח את הכאב. איך? אין טיפול. על ידי, יש משפחות תרופות. אחת זה משפחת התרופות מונעת האפילפסיה. שנייה זה משפחת התרופות שמעלות סרוטונין או אדרנלין. מה מעלה סרוטונין? מה? ריצה. אכילת שוקולד. שוקולד, רציתי להגיד זה. אוי, אז אולי בגלל זה אני הפי, כי אני כל היום על השוקולד. נגעת קצת, פרופסור כהן, על על נוירופתיה. האם יש עוד משהו שניתן לעשות? הפודקאסט נעשה באופן בלתי תלוי וללא השפעה על התכנים, כשירות לציבור על ידי חברת אילי לילי. אז שוב, לעשות לחולה הכאוב. אז שוב, כמו שאמרנו, אנחנו כן מנסים את התרופות השונות לכאבים, והבשורה האופטימית היא שזה לא
לנצח. בדרך כלל אחרי שהחולה מתאזן, אנחנו רואים לפעמים שנה קשה, אבל חולה שאני עוקבת אחריו לאורך זמן, והוא כן שיפר איזון, וכן טיפלנו בכל הגורמים, והוא כן התחיל לבנות תוכנית טיפולית, כעבור שנה אני כבר רואה שמתחיל, נכון. מתחיל להיות יותר טוב. עד 30% או יכול להיות שיפור דרמטי? אין, זה לא 100%, כן. אבל בסופו של דבר אנחנו מדברים על איכות חיים, על נכון. כאבים שלא מפריעים ליום יום. הבנתי. אז אני יכולה להגיד שמרבית המטופלים שלי, בסופו של דבר הגענו לנקודה. את יודעת מה, פרופסור כהן, לאחרונה, אני לא נתקל בהרבה מטופלים כאלה. משהו השתנה, או שזה מקרי אצלי במרפאה? לא, אני חושב שהאיזון בגדול הוא יותר טוב, אנחנו צריכים לזכור, בסופו של דבר, יש לנו היום תרופות יותר טובות לסקר את מה שהיה לפני שנים. אז אנחנו כן אוהבים להסתכל על הגרפים ולהגיד כמה נורא, אבל בינינו, כמה אני רואה כבר ה-1C 12? זה לא שאני לא רואה, נכון. אני רואה, אבל כבר לא הרבה. נכון. ואני כבר לא רואה את האנשים שסוחבו 10 ו-20 שנה עם ה-1C 12, כי גם נכון. יש יותר מעקב, קופות החולים עושות בדיקות כן יותר תרופות. לפחות בתהליך הזה של הכאב הנאורופטי. של הסיבוכים, כן. למרות שעדיין יש, עדיין יש. עד כה דיברתם על כאב. מה לגבי צריבה בעור, עקצוץ, נימול, איברים נרדמים? אז אלה שוב דברים שהם תלוי בעצימות שלהם. זאת אומרת, חולה שבא ואומר, תקשיבי, אני מרגיש עקצוצים בידיים, אני הרבה פעמים שוב משתלטת על נקודה של הפחד, זה נורופתיה, זה סיבוך של סקרת, זה מופיע, אני אומרת, גם במספרים נמוכים. אם יש מקום לשפר איזון, אנחנו עושים את זה. ואז אני שואלת אותו באמיתי, זה מפריע לך לאיכות חיים? והתשובה היא בדרך כלל לא. זאת אומרת, אני רק דואג. בידיים יש עוד דבר. לפעמים יש את היצרות. נכון, נכון, זאת נקודה חשובה לדבר. יש לנו חגורה פה מסביב לעצבים, שלפעמים, בסוכרת הרבה יותר, דרך אגב, היא יוצרת לחץ על העצב שמעצבב את כל כף היד. אבל זה ניתן לפתרון. זה ניתן לפתרון. נכון. על ידי ניתוחון קטן, נכון? ניתוחון קטן. נכון, נכון. ועושים את הבדיקה הזאת ב-EEG? EMG, כן. נכון, בכלל, כל התסמונות האלה של עצב קלוש, יכול להיות פה ויכול להיות פה ויכול להיות בעיני, כל התסמונות האלה יותר שכיחות בסקרטים, אז זה ככה מחזיר אותנו לשוב, לפתוח את ההבחנה. רוב החולים יש להם את השכיח, אבל יש גם הרבה חולים שאין להם את השכיח. מה לגבי טיפולים משלימים, טיפולים אלטרנטיביים, עיסויים, דיקור? אז תראי, כן, יש מקום לגמרי, לדוגמה לדיקור, לדוגמה לטנס, שיש אנשים שזה עוזר להם. יש אנשים שאנחנו מפנים למרפאות כאב, ושוב, טנס שם... טנס זה ניהול סטרס? לא, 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 זה דיקור עצבי מאוד מסוים. דיקור עצבי, כן, אוקיי, כן. צריך להסביר, כי אנשים, לא ברור. כן, כן, בהחלט, כן. יש אנשים שזה עוזר להם. דיקור עצבי. יש אנשים שאני מפנה למרפאות כאב, ושם נותנים מזרקות חודשיות של לידוקאין, גם זה יכול לעזור. לפעמים הבעיה היא מאוד מסוימת, אז אנחנו עושים חסימה עצבית גם כן במרפאות כאב. איך עושים אותה? מזריקים באופן מקומי למוצא העצב, מזריקים חומר שמשתק. זה משהו שאי אפשר לחזור עליו יותר מדי פעמים, כי זה גורם לבעיה הפוכה, אבל לפעמים... מה, כאילו הלך פייפן העצב? זה הבעיה גם הפוכה? גם הלך פייפן, וגם לפעמים זה מחמיר את הנורופתיה, כי זה שוב יוצר לנו איזשהו כאב אחר שהוא לא תקין. אז צריך שוב לבחור בשביל כל אדם באופן מאוד זהיר את תוכנית הטיפול. יש עוד דברים, אני לא יודע כמה הם טובים. יש למשל מסאז' לרגליים, יש למשל גרביים מסוימות שמאוד עוזרות לאנשים. מסאז' לרגליים עוזר? זה כאילו מזרים דם וזה עוזר? מה בדיוק? לא, אני לא רוצה להגיד פה שום דבר גורף. זאת אומרת, אם בא אליי אדם ואומר לי, תקשיבי, אני ניסיתי את המשחה הזאת, את המסאז' הזה, אני לעולם לא פוסלת. לעומת זאת, את הזכרת את הוויטמין, והוויטמין הספציפי שחקרנו אותו... איזה ויטמין? האלפה-ליפויק אסיד. זה נקרא אלפה-ליפויק אסיד, זה כן. ויטמין ספציפי. הוויטמין הזה הוכחנו במחקר בינלאומי, שאנחנו הובלנו אותו פה בארץ, שהוא משכך כאבים בדומה לתרופות האנטי-אפילפטיות, או בדומה לתרופות שמעלות את הסרוטונין. אבל לא אמרנו לפני דקה שהן לא בדיוק יעילות, כל לא, הוויטמינים האלה? לא, הן יעילות נגד כאב. כן. מה שאמרה אביבית, זה שהתרופות בדרך כלל לא עושות שינוי דרמטי בפגיעה העצבית עצמה. לא בעצבים ארוכים. אבל לרמת הכאב, זה כן יכול לסייע? כן, אבל שוב, כמו שאמרנו בהתחלה, זה לא מ-100 ל-0. אבל גם הפחתה של 30% בכאב, זה משמעותי. זה עושה להם מאוד טוב, ואת צודקת. אנחנו דיברנו על נימולים ודיברנו על כאבים. בוא נדבר על חולשות בשרירים.
מה יש בגזרה הזאת? זה הפחות שכיח. Mm-hmm. בדרך כלל כשיש פגיעה מוטורית שהיא משמעותית, אני כן מחפשת לשלול משהו אחר, כגון פגיעות בעמוד השדרה. כנ"ל כשזה חד צדדי. פגיעה מוטורית זה פגיעה של העצבים שמזיזים את mm-hmm. האיברים השונים בגוף. אבל כן. מה שאנחנו כן לפעמים רואים, לדוגמה בכפות הרגליים, אנחנו רואים דלדול של שרירים בכפות הרגליים, שזה כן פגיעה איך מוטורית. איך זה בא לידי ביטוי? הרגל היא קצת כזאת. לא, אנחנו דלדל? רואים, מה שאת מתחילה לראות את הגידים mm-hmm. בתוך, של כפות הרגליים, זה יכול לעשות שינויים מבניים בכף הרגל. ויש אוי, אנשים... נתת פה משהו שאת יודעת, עבורי זה חידוש. כלומר שאני מתחילה לראות, זה כאילו השריר הולך וקטן, נכון, ואז פתאום ואז יש שינויים, הכל הגדים נכון, צצים נכון, להם. נכון, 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 ואז אוקיי, את רואה שינויים מבניים. כשיש לחץ על העצב כן, ביד, כן. הקרפלטן על סינדרום, אתה פתאום רואה, אתה רואה את כל הידים. אתה רואה פה שעבד השריר, נכון, ופה שעבד השריר. נכון, נכון, נכון. נכון. כמו אגב, לא עלינו ב-ALS, שלאט לאט אתה ממש רואה את העצב, נכון, והשריר נכון, הולך נכון, ונמוג. נכון. כן, כמו, ברור לגמרי. דרך אגב, כמו הגיל שלנו. כן. אנחנו מגיעים לגיל 60, איבדנו 40% מהשריר שלנו. כן. ואתה יכול לראות אצל המטופלים שלנו, שהירחיים שלהם קטנות. נכון, נכון. ואני לא רוצה להגיד, והישבן נוחת, ואז אנחנו מתחילות לעשות ספורט לזה, וזה סיוט, אבל זה בהומור. לקראת סיום, אני רוצה לדעת את החשיבות של אבחון וטיפול מוקדם, כשאדם מתחיל להרגיש עקצוץ או נימול או כאבים. האם יש לזה חשיבות? או גם אם אני אסחוב את זה, למה ההיגיון אומר לי שכל עצב שנפגע אולי לא יכול להשתקם, אבל אני כן יכולה לעצור את המצב. לא, כאילו מה ההיגיון הבריא הזה? לגמרי צודקת, אני חושבת שמי שיש לו כן תלונות על עקצוצים ונימולים, כדאי לפנות לרופא. דבר ראשון, כי יש הבחנה מבדלת. זאת אומרת, לא לעזוב את זה ולהגיד, לא, יש הבחנה מבדלת, זה לא בהכרח מהסכרת. צריך לשלול 1, 2, 3, 4, 5, ואז להגיע למסקנה, אוקיי, זה מהסכרת, ואז לנסות לשפר את איזון הסוכרת, כי זה הדבר הכלי המרכזי שיש לנו אחרי שכבר פסלנו את כל הדברים השם. אז אני כן חושבת שכדאי לפנות לטיפול, לעשות איזושהי הערכה, לשלול את הכל, ולבסוף, אם הגענו למסקנה שזה הנורופתיה הסקורטית, אז אנחנו באמת בשיח עם המטופל, מה מפריע לך, מה כואב לך, מה נרצה לטפל או לא, ולהחליט, להתאים לו את תוכנית הטיפול. כן, אני רוצה להוסיף דבר אחד, אביבית. אני חושב שלמדנו בשנים האחרונות, שהזמן הטוב ביותר למנוע את הדברים האלה, זה כשאתה מאבחן אותם. כשאתה מאבחן את הסוכרת בפעם הראשונה. אחת הבעיות הגדולות שלנו בשנים האחרונות הייתה שלא חיפשנו את חולי הסוכרת. זאת אומרת, מטופל סוכרתי מגיע אלינו פעם ראשונה, אחרי 3-7 שנות סוכרת כנראה. זה מה שדיברנו תמיד. כלומר, היה לו 7 שנים לפתח את כל הצרות. אנחנו גם למדנו שכשמגיע מטופל סוכרת חדש, אם אנחנו מטפלים בו, אגרסיבית, ומורידים את רמות הסוכר שלו כמה שיותר קרוב לנורמה, אותו, כמה שכן. אנחנו נמנע ממנו כבר בטווח של 10 שנים, פגיעה משמעותית ביותר, גם בעיניים ובכליות, ובעיקר במערכת העצבים, ששם יש לנו את הבעיה הקשה ביותר. ולכן הגישה צריכה להיות, להבחן את האנשים שיש להם סוכרת, להוריד את רמות הסוכר בדמם לנורמה ככל האפשר, בפרט בשנתיים הראשונות, זאת כנראה התגובה הטובה ביותר שאנחנו יכולים לעשות היום, כדי שלא יהיה להם אחר כך את הכאבים, את הבעיות, את בעיות כף הרגל שלא דיברנו עליהם. תודה רבה לך, פרופסור אביבית כהן. תודה רבה לך, פרופסור רז. ניפרד מהצוות שלנו. תודה לבימאי שלנו, לגידי ישראלי, לעורכת התוכן טל לוין, טכנאי סאונד, שרון שדה, מפיקה, ניצן כהן. תודה רבה. תודה רבה. הפודקאסט נעשה באופן בלתי תלוי וללא השפעה על התכנים, כשירות לציבור על ידי חברת אילי לילי. תודה שהזנתם למשחקי בריאות. מדי שבוע מחכים לכם 3 פרקים חדשים בוויינט, ואתם מוזמנים ומוזמנות לעקוב אחרינו, לקבל התראות לפני כולם, בספוטיפיי, באפל ובכל אפליקציות הפודקאסטים. ואם אתם כבר שם, נשמח אם גם תדרגו אותנו. נתראה בפודקאסט הבא.